מדינה שבה המנהיג שלה או המנהיגים או המשפחה השולטת, אבא ששלט בשנת 96, עשה פוש, עשה הפיכה נגד אבא שלו. כלומר, כאשר אבא עושה הפיכה נגד אבא שלו, מה אתה מצפה ממשפחה כזאת? ולהבהיר לציבור, אבא של האמיר, של נסיך קטר הנוכחי, קוראים לו חמד, עשה הפיכה בשנת 96 נגד האבא שלו שקראו לו חליפה, וזה היה ב-96. כלומר, הנכד היום הוא נסיך קטר, ואבא שלו עשה הפיכה נגד הסבא. אז אם עושים הפיכה בתוך המשפחה, מה אתה מצפה מהאנשים כאלה? כאילו, באמת, וזה לדעתי, תקן אותי, לא היה בהיסטוריה דבר כזה, נכון? אפילו במדינות אפריקה לא היה. לא, אז רק בשביל באמת צריך לתקן, הסבא היה סובל מדמנציה, והבינו שהבן אדם לא יכול לנהל מדינה, כי הוא התחיל לדבר לו לעניין, אז הוא שלחו אותו לטיול בשוויץ, והבן אדם שם סיים את חייו בשמחה ובססון, ולא לא, הבין זה שהיה. זה הגרסה שלהם, אבל זה לא נכון, כן. זה הגרסה... יכול להיות, יכול להיות. זה הגרסה שלהם. מימון האסלאם בארצות הברית על ידי שליחת כספים לארגונים כמו קר, שזה Committee on American Islamic Relations, שזה ארגון הגג של האחים המוסלמים בארצות הברית, והם מפעילים ארגון בן שנקרא MSA, Muslim Student Association, כן, איגוד הסטודנטים המוסלמים, ששולט בקמפוסים היום בזכות הכסף הקטרי. נכון, ברור, גם סורוס, נכון. חלק מהעניין הזה. ומה שאנחנו רואים היום בקמפוסים האמריקאים, שזה משהו מדהים כנגד מדינת ישראל, ממומן על ידי קטר. ופה בארץ עדיין חושבים שקטר היא הפתרון, למרות שקטר כבר הרבה שנים היא הבעיה. לסיים, אני מוסיף, מסכים עם כל מה שאתה אומר, וגם נזכיר לצופים, טליבן, מוכר לך טליבן? מי טיפח אותם? מי ערך אותם בשנים, בשנים שהפסידו כמעט, הרי המנהיגים איפה ישבו? בדוחה. כפי שאיסמעיל אני היום בדוחה, מנהיגי טליבן היו בדוחה. ואז חזר נשיא, שכחתי את השם שלו, איך קוראו לו, מנהיג טליבן. לסיכום, איפה שיש הקצנה, איפה שיש מיליציות אסלאמיות, אתה רואה את הקטרים שופכים כסף כדי לעודד אותם. בעיקר אחים המוסלמים, ואיפה שיש מערב, הקטרים מקימים מסגדים, מקימים מסגרות, מקימים ארגונים, תת ארגונים, כדי לשלוט וכדי להשפיע על החברה. וזה ראש הנחש קטר. עכשיו, אל תשכח שהאחים המוסלמים זה בית היוצר שיצא ממנו אל-קאידה, והיא, אל-קאידה, הייתה בית היוצר של דאש. מה יוצא? שקטר בעצם זה הסבא של דאש. נכון? ואם אתה שם לב, אתה תוהה למה רק בקטר לא היה אף פעם אף פיגוע. בכל מדינה היה פיגועים, גם בסעודיה, גם בכל מקום, במפרץ, בכווית, במערב. המדינה היחידה שבה לא היה פיגוע זה קטר. תקן אותי אם זכור לך פיגוע בדוחה. לא, מעולם לא היה. לא היה. אם כן, אני חייב להגיד לך, מה שעכשיו יותר מדאיג אותי, זה מה קורה בקמפוסים האמריקאים. צריך לראות האם הממשל בסופו של דבר השתלט על מה שקורה שם, או האם הממשל התמסר להשפעה הקטרית ההולכת וגוברת בארצות הברית, ייכנע לה, כאשר אנחנו לא תשכח, מתקרבים לבחירות בארצות הברית, ומה שהוא יעשה, עלול להזיק לו. אם הוא יפעל כנגד הקטרי, אז אלה ממישיגן ומהבוחרים האסלאמים לא יצאו להצביע, כיוון שהם ממומנים גם הם על ידי קטר. מצד שני, אם הוא יפקיר את המדינה לאנרכיה, אז גם התומכים האחרים בו לא יתמכו בו. מה, זה נשיא זה? שנותן למדינה להתדרדר בצורה כזאת? שלא דבר על הקול היהודי. שעדיין אני לא בטוח שלא יצביע לדמוקרטים, גם אם ביידן יהיה בראשו. כיוון שלכל היהודי, במסורת, מאז ימי רוזוולט, הם
בכיס הדמוקרטי. אני מדבר על הרוב היהודים, מדברים בין 70-80 אחוז. האם התקופה הנוכחית תגרום להם איזושהי תזוזה, או לא לצאת להצביע, או להצביע לטראמפ? אני מקווה. כאן אני עוד לא יודע, זה יצטרך להיבדק פוסט פקטום, זאת אומרת, לאחר הבחירות, צריך יהיה לבדוק מה היה ההתנהגות של הציבור היהודי בארצות הברית, אבל על זה אפשר לדבר, ונדבר בפעמים הבאות שלנו כאן. תודה רבה, דוקטור אדי כהן, מומחה לענייני המזרח התיכון, וגבירותיי ורבותיי, נקווה לטוב, אינשאללה בסיר חר. אם ירצה השם, יהיה טוב. תודה רבה לכולם. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם. עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.